שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את אחד משירי הבדידות והמלנכוליה של ביאליק, מי אני ומה אני. בוא נשמע. מי אני ומה אני, כי תקדמני קרן זהב, ורוח רקת כנף, כי תכונן לחי. ומה לגבעול שדי כי תרפק עליי, ומה דשא רענן כי אישק רגלי. החרה ברכת אלוהים, בושש חסדו לבוא, ומלון לא ימצאו עוד עמדי. ילכו להם אל אשר ילכו, ואני לבדי, בדממתי, כאשר הייתי אהיה. לא אשאל עוד ולא אנסה, ודבר לא אבקש, בלתי עם אבן אחת למרשותיי. אבן חורבה, פגר אבנים, אשר הופך אין לו, ויפג שביב האש מכליותיו. אותו יחבוק, אליו הצמד, אסגור עיניי ואקפה, ולבבי כלבבו ידום. אל יבואני חלום וחזון, לא זכר ולא תקווה, ללא תמול וללא מחר. וקפה הכל סביבי, דממת עולם, תבלעני. לא יפקיענה הגב הרחש. עץ לא ירעיד עלי עלה, ולא ינוד לי עשב, ומשאול לא ית לגבולי. תעבור עלי קרן שמש, ולא תראני. צלת הציפור, וצנחה מתה מרגלותיי. רק אב קטנה במרום, תרפרף עלי רגע, תתבונן, וצפה לדרכה דומם.